פלסטינית, להבין שלא מדובר בל"ו צדיקים. איתמר, בוקר טוב. בוקר טוב לכם. מה אתה מביא לנו היום? היום אני חוזר לנושא של ילדים. הילדים כמובן זה העתיד. אני משוכנע שאנחנו כבר, זאת אומרת, יש כבר דור אבוד ביהודה ושומרון, דור הבא. זאת אומרת, אם מדברים מתי יכול להיות איזשהו שלום עם התושבים הערבים ביהודה ושומרון, כבר הדור הזה כל כך מלא בשנאה, חינכו אותו בשנאה, ואנחנו רואים את זה בתגובות שלהם, למה שקורה עכשיו. בוא נראה את הקטע, איתמר, אז נדבר עליו. בוא נראה את הקטע ממש של זה ונדבר עליו, בבקשה. ואיפה הדבר הזה שודר? הכי חשוב זה שודר, פתח ראה את הסרטון הזה, כנראה בטיקטוק, והם לקחו את זה מטיקטוק והם שמו את זה בפייסבוק הרשמי שלהם. זאת אומרת, היה חשוב לפתח לפרסם כל עשרות אלפי הילדים והנערים שעוקבים אחריהם הפתח, שהילדים רוצים להיות שהידים, ואם הילדים יהפכו לשהידים יהיו עוד שהידים. זה המסר של הפרטנר שלנו ביהודה ושומרון רוצה להעביר לילדים, ולכן זה כל כך חמור. הילד הוא גם קורבן, הילד הוא קורבן מהשכנוע הזה של הפתח ושל הרשות הפלסטינית, שמשכנעים את הילדים שלמות בלוחמה נגד יהודים זה הדבר הכי טוב שיכול להיות בחיים. איזה עוד סרטון הבאת?